שלום לכם, כאן עינת סעדון, מייסדת קיווי אמון והדרכה ומפתחת שיטת קיז המפתחות ותוכנית Make It Happen. אנחנו כאן שוב היום בסשן של שאלות ותשובות לגבי תוכנית Make It Happen למנהלים שחושבים אחרת ורוצים לגרום לדברים לקרות. בסשנים הקודמים דיברתי על השאלות כמו למה למנהלים ומה התוכנית מתפקדת, אם אני לא מנהל, האם זה מתאים לי ומה אני מקבל מהתוכנית. אתם יכולים לגלול אחורה ולראות את כל השאלות והתשובות כדי לקבל החלטה מיטבית עבורכם. היום אני רוצה להתייחס לשאלה אחת שחזרה על עצמה גם. זה יותר מצב, אוקיי? אין לי זמן, אין לי זמן, אני עמוס, איך אני אוכל לשלב את התוכנית, אוקיי? ואני אומר דבר מאוד פשוט, תראו. לגבי אין לי זמן, התוכנית הזו מפנה לכם זמן. כן, כמה שזה יישמע מצחיק וכמה שזה יישמע פרדוקסלי, תגידו איך היא יכולה לפנות לי זמן, הרי אני משקיע מהזמן שלי ואני לומד. אז התוכנית מפנה לכם זמן מסיבה אחת פשוטה, כי היא נותנת לכם תחושת מיקוד בדברים שחשובים באמת, כי היא מסירה את כל הרעשי רקע ואז יש לכם שקט נפשי, אז זה נותן לכם זמן, כי היא נותנת לכם איזושהי תחושת שחרור אמיתית. עכשיו אני אגיד עוד משהו ברמה קצת יותר עמוקה. הרבה פעמים אנחנו אומרים, תהיו באמת אותנטיים עם עצמכם. הרבה פעמים תשימו לב שאנחנו אומרים אין לי זמן, לא רק ברמה הביצועית הטכנית שאין לי זמן, שיש לי המון דברים לעשות ואני עושה אותם, אלא כי זה גורם לי לדחות את ההחלטה, כי אני חושש מהתוצאות, אני חושש ממה יקרה או מה לא יקרה, ואז אני דוחה ודוחה ודוחה ודוחה. וזה מצב, אני לא אגיד לא טוב, כי הכל מדויק, אבל אני כן אגיד שאפשר להקדים, או אפשר לקבל עזרה ולהתכוונן כדי לא לפספס את המשאב, אחד המשאבים היקרים שלנו שזה הזמן. זאת אומרת, שאם אני מקבל החלטה היום, אז גם יהיו לתוצאות היום. ואם אני דוחב את זה לעוד חודשיים, שלושה, שנה, שנתיים, לפעמים אני דוחב ואני גם לא עושה כי זה גורם לי פחות להתמקד בדברים החשובים באמת, כי אני לא רוצה להתעסק בזה, ואז מה שקורה במצב של שינוי, כשהנפש ממש מרגישה שהיא רוצה שינוי, אז הוא פשוט קורה, וזה קורה חד, קשה. סתם אני אתן לכם דוגמה, אוקיי? בן אדם שרוצה לפתוח עסק, בן אדם ששכיר ורוצה להתקדם, והוא דוחה ודוחה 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 ודוחה. הייתה לי מישהי כזו, חלפו כל כך הרבה שנים, ואז עד שזה הגיע למצב, וידעה מבפנים שזה אמור להשתנות, זה הגיע למצב שפשוט היה פיתורים של עובדים, פיתורים של עובדים, והיא מצאה את עצמה מפטרת. מנהלת עם תפקיד בכיר, מעולה במה שהיא עושה, אבל כך היה בחברת הייטק, והיה ברור לה הרבה שנים קודם לכן שהיא צריכה לעשות את השינוי. אבל היקום והגורל שלנו, והנשמה, הנפש והנשמה, המסע שהיא צריכה לעבור, היא תעבור אותו, כך או כך. עכשיו אני אומרת למה להגיע למצב שזה מגיע להכל או כלום. הרי כל הרעיון בתוכנית ולגרום לזה לקרות בשיטת העבודה, זה לדעת להצליח לעשות את השינוי ולפרוץ דרך לפני שהדברים באים עלינו. זאת אומרת, לפני שנגרום לכך שהיקום יביא עלינו את הדברים, אנחנו נהיה בעלי השליטה ונגרום לדברים לקרות, אנחנו נשפיע, אנחנו נשנה, אוקיי? כי שוב, המסע של הנפש שהיא צריכה לעבור, היא עוברת אותה, כך או כך, אבל אנחנו יכולים פשוט לעשות את זה כשאנחנו מכינים את עצמנו לזה ומוכנים אנחנו. וכשאנחנו לוקחים את ההחלטה ועושים את זה, אז יש לנו אחריות, וזה הרבה יותר קל לנו מאשר שפתאום נופל עלינו ברם יום בעיר שיש קורונה. מה צריך לעשות, אוקיי? אם הייתי מכינה את עצמי מראש והייתי אומרת, תשמעו, בעוד שנה עם יכולת שיהיה מצב שלא יהיה יותר קורסים פיזיים, אז בואו נתחיל לעבוד בדיגיטל, כי העולם מתקדם לשם, אז היה לי הרבה יותר קל, נכון? ומאחר ואני בן אדם שמאוד אוהב שינויים ואת הלא נודע, ואני מאמינה בשיר הזה של הלא נודע, שזה שיר שצריך לחזק אותו, אז היה לי מאוד קל, להתמודד עם הקורונה, ודווקא העסק שלי נסק ועשה חבל על הזמן, שילש את ההכנסות שלו, וראיתם עסקים שבדיוק להפך זה קרה. עכשיו שוב, זה נורא מבאס, וכמובן כל עסק כבודו במקום המונח, ואני אומרת שכאנשים יש לנו את היכולת לבחור ולהשפיע. אל תדחו דברים, אל תדחו אותם. נכון שהזמן הוא מדויק, אבל כשאני אומר לי זמן אני עמוס עכשיו, אני אומרת קודם כל,
התוכנית מפנה לנו את הזמן בגלל השקט, בגלל הבהירות, בגלל תחושת החופש והמיקוד, וגם התוכנית עצמה ברמה הטכנית היא מודולרית ללמידה. זאת אומרת שהיא מורכבת מחלק שהם בתכנים של למידה עצמאית, וחלק אנחנו נפגשים יחדיו, ואז מאוד מאוד קל לנהל את הזמן, כי זה לא שאתה כל הזמן צריך להיות לאיזה 8 שעות ולסגור את העסק היום שלם, אלא יש לך ממש ליווי, ליווי לעבודה עצמאית, כאחד על אחד, כאחד, כאחד, כבן אדם אחד, עם הכלים שלנו שנשלחים במייל, ויש את הליווי שלנו בקבוצה, ואז זה מאפשר לך הרבה גמישות עם הזמן שלך, אתה יכול להקציב כמה זמן אתה רוצה ללמוד, מתי אתה רוצה ללמוד באופן עצמאי, ובקבוצה כמובן נפגשים. אז בקיצור, בשורה התחתונה, אם אתם אומרים, אין לי זמן ואני עמוס, אני אומרת, הזמן הוא עכשיו. אני מקווה לראות אתכם בתוכנית שלנו הקרובה. ביי.